יאללה, כבר 7:30, אני רוצה ללמוד ללכת היום. אתה חייב לעזור לנו, רפי. חסר לנו קטע מעבר, אתה חייב לעזור. חסר לכם קטע מעבר למחזמר שיער, אז באתם דווקא אליי? נו בטח, ספר צמרת. ואני מה אני מקבל? ואפילו פרסומת לא יוצא לי מזה. רפי רפי, הספר שלנו, רפי רפי, הספר שלכם. רפי רפי, הספר שלנו, רפי רפי, הספר שלכם. מספרת אביר רפאל, המספרה שלי, ומעתה גם המספרה שלכם. אז קבלו בבקשה את קבוצת מחזמר שיער!